שלום ילדים, שלום ילדות, שלום בובים ושלום בובות. שלום יובלים, שלום יובלות. מקס, לא לכל הילדים קוראים יובל. אה, לא? חשבתי. מה פתאום? יש המון המון שמות. אני למשל מכיר ילד שקוראים לו קרטי. באמת? כמו זה שאנחנו אוהבים ללקק? מה? אמרת קרטי. התכוונתי לחיים, חיים. ילד בשם חיים. שם יפה חיים. איזה עוד שמות אתה מכיר? אני מכיר ילדה שקוראים לה טחינה. טחינה? אוי, שאני התכוונתי חנה, חנה. איזה שם יפה זה, חנה? נכון, נכון, יש המון שמות מאוד מאוד יפים. תגיד, למה צריך כל כך הרבה שמות? מה, מה, מה אתה רוצה שיהיה? למה אי אפשר לקרוא לכולם בשם אחד וזהו? מה, מה, שלכולם יקראו בשם אחד? כן, זה יהיה הרבה יותר קל. תחשוב, במקום להיזכר איך קוראים לחבר שלך, אתה פשוט אומר, יובל, והוא עונה לך. כן, אבל מקס, לכל אחד וכל אחד יש שם מיוחד, כי כל אחד הוא באמת מיוחד. באמת? בוודאי. הנה, תחשוב למשל עלינו. בלעדיך, התוכנית הייתה הרבה פחות מעניינת. ובלעדיך, התוכנית הייתה הרבה פחות מבולבלת. אתה רואה? כל אחד מאיתנו הוא חשוב ומיוחד. ולכן, לכל אחד מאיתנו יש גם שם מאוד מיוחד. איזה יופי! איזה עוד שמות אתה מכיר? קראתי פעם ילד שקראו לו גיל. ואני מכיר ילדה שקוראים לה גילי. היי, אולי הם אח ואחות. איזה כיף שלכל אחד יש שם משלו. תגיד, מה זה יובל? יובל, זה מישהו שהוא מאוד מבולבל. אני קורא פה שיובל זה נהר. ידעת שיובל זה נהר? יובל זה נהר, איזה יופי, נהר. אז מה אם תקרא לי נהר המבולבל? אז חייבים לזכור כל אחת וכל אחד? שכל אחד מאיתנו הוא מאוד ייחודי ומאוד מיוחד.